הטלוויזיה היא עובדה קיימת בכל בית ובכל חדר. הווידאו הולך ותופס חלק חשוב במערכת הלימוד, ההסברה והיצירה. בית הספר. האפשרויות מרובות. לא רק לצפות, אלא גם להפעיל ולעורר. תוכניות שמופקות על ידי תלמידים, תוכניות ייחודיות לבית הספר ולבעיותיו המיוחדות. טלוויזיה בלתי תלויה, MBC, מערכת חדשות אמריקאית. והשנייה היא מערכת מימיני, מערכת החדשות הישראלית, כפי שהיינו רגילים לראות אותה במשחקים הקודמים, והיא תעבוד לפי המתכונת שעובדת הטלוויזיה הישראלית. משחק נעים. בוקר טוב ושמח אזרחים ואזרחיות יקרים. במהדורה הפעם, עמדת המפלגות לפני פתיחת שיחות האוטונומיה, רעיון עם אנשי הממשל הצבאי, רעיונות עם אישי מפתח בצמרת ההנהגה הערבית, דיווח מכתבנו בשטח. כל זה במהדורת הבוקר לקראת פתיחת שיחות האוטונומיה בעוד כשעה. בוקר טוב. משהו שנעשה במעלה הבשור. שמעת על זה? כן, שיחות האוטונומיה. בשביל בין ישראל לפלסטינאים כדי להשיג איזה הסכם ביניהם. נושא אוטונומיה. והנה הדיווח שלה. שיהיה ברוח של שלום, של אחווה וידידות בין כל העמים. תודה רבה ולהתראות. שלום, בעזרת השם אנחנו נעמוד על זכותנו ההיסטורית על ארץ ישראל, ארץ ישראל שלמה. בשום אופן לא ניתן ונעשה זאת בכל האמצעים, כל האמצעים כשרים. לא ניתן לאף מדינה ערבית לקום כאן.